Lá, ah, o Itano, quem mata o atendo? Não,
אתם לא מבינים, תקשיבו. פה לא מתפצלים, סבבה? תתפצל, מה אני אגיד לך? אדם, אל תתפצל. נשארים יחד. אני לא מתפצל, אני אביא אתכם. אז תשאר איתי. אתה תבין כבר מה לעשות, כי אני כבר עשיתי את זה. תקחו בזוקה או מה שאתם רוצים. קחו בזוקה! אז קח את זה, נו, היה פה זה, קח בזוקה, זה מה שיש! צריך לראות בו, אחרי זה יורים בו בזוקות כל מה שיש לנו. אני... נדה, בוא אליי, קח, לא בזוקה. אני פה, רמה 15. נדה, מה תראה בה עכשיו עם זה? טוב, זה לא נורא. אדם, קח בזוקה. יש עוד שלוש. בגלל זה אמרתי לכם, פה לא צריך להתפצל. טוב, אני עוד במבלבות. כופף. אדם, חכה עם אחיה. פאס! הרובוט הגדול, למה התקרבתי אליו בכלל? לא אני. לא אני. לא אני. וואלה, שכחתי. נדב, תנו מתים. רק נדה, מה הצבוקים? מה הצבוקים? הוא בא לעזור לי והוא מת. כן, נכון, באתי לעזור. תום תפה, כמה אתה פה בינתיים הכי הרבה, מותר לנו למות. לא במה זה, במה שהם הקומים. לא, לא על זה, אני אומר בפעמים הקודמים, נדה מת הכי הרבה, מותר לנו פה למות. יא מפול! קח את המטוס.
וואי, נפלתי, נו. איך זה קרה? איפה נדב? נדב, מה אתה רוצה ממני? מה? אתה תעזור לי, מה אני רוצה ממך? עכשיו אתה לא יכול להשאיר אותי כי בא על השתיים. עכשיו אתם לא יכולים להשאיר אותי כי בא על השתיים. טוב אדם. טוב, בינתיים הרגתי רובוט. הרגתי רובוט והרגתי שתיים אצלנו. זה חוצל, אני יודע איך הוא חוצל. תראה מאיפה רובוטים באים! איזה בסה, נו. נדה, בוא תעזור. אני אגיד את זה. בוא תעזור, אבו, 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 אבו. נדב. תראה איזה מתקדמים לי, עכשיו תפסיקי. וואי, נדב, עשינו פה הרבה, יאללה, תפסיק כבר, אתה מחפש תרגול, תפסיק! תבוא לשם אבל, תראי לי, אנחנו יודעים מה לעשות. אני אומר לך, תבוא, זה שיטה להרוג את הרובוט, יא טמבל! כמעט ועקאי! מה אני אין לי כוח לצור? בטח שיש לי! הנה, כרגיל הולך מהצד השני. בסדר, מטפל מהצד השני ואחרי זה אתה בוכה שאנחנו מתים. כי אין מפה. נגמרו לי הבזוקות. אדם, אני מוריד את הזה, ואתה תשכח בזוקות. לא להחיץ, כי הוא דווקא עכשיו הוא זה. יאללה! וואי, נפלת, נו. אף אחד לא יכול אבל לעזור לי. הנה, בוא, בוא, בוא! נדב, אני צריך אותך פה, נדב. גדי, בא. תקן את החיים שלי עכשיו. וואו! גלפתי. פאק, מי זה על הרצפה? לא, וואי. אני על הרצפה, ברגע. נדב בוא לפה. אין לי כדורים, תגידו. אתם יודעים, אתם מתקדמים שום מה בלכים. נדב, אני כבר... תפסיק כבר לחוץ את עצמך, אתה לא מבין! סבבה, יודע מה? איזה צד אתה? עכשיו אני בא לאשך, סבבה? בפעם השנייה! הנה, אני באתי לצד השני! וואי, נפל! מה את בוקים לי? אבל אתה מתקמפר, זה לא אומר כלום! אבל הוא מתקמפר, יא שמין, אבל הוא מתקמפר! ברור, אתה לא מתקמפר, בגלל זה אתה לא מת! כי אני לא מתקמפר, אני לא מתקמפר! הנה, מהצד השני, מה זה הצד השני? מה זה הצד השני?
בוא נהיה, הנה באתי, באתי, בוא נהיה, באתי, יאללה. הנה, אתה לא מבין, אני מוריד אותו. יאללה, הנה, אתה יופי, הורדנו. מה קרה פתאום את אתה? לא, שר עבוד עם מה אליי, איפה לי בוק? רגע, רגע, אני אעבור, רגע. קח את הזמן. וואי, אי אפשר ככה. אמרתי לך, קח את הזמן. נדב, תסתום את הפה, אני מנסה... יודע מה? אני הולך לשם, אה? תתקמפה! לא, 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 לא עושה כלום, איך אני? לא בא להציל אותך ולא בא כלום, סבבה? אני נשאר פה, תחנקו. נשארתי, לא נוגע בשרת כלום, יהרגו אותי, לא מעניין אותי. אוי, לא, אני לא יכול. תראה, אתה מתאר אותי, מה אתה מתאר אותי, בשביל לעזור לכם? לא רוצה לעשות את הפסימה, יאללה ביי. מה אמר לך, שי? למה אתה צועק? כי הוא מעצבן אותי!